טוב, ידוע, מורי ורבותיי, אתם יודעים שההפטרות של השבת בדרך כלל הן נגזרות מהנושאים שמדברים עליהם בפרשת השבוע. נושא דופן בחגי ישראל ומועדים, שאז אנחנו קצת חורגים מפרשת השבוע, מהנושא של פרשת השבוע, ואנחנו מדברים מעניינים של החגים, כגון שלושה דפורענותא, שבעה דנחמתא, וכן על זה הדרך. אבל בדרך כלל, החתך הכללי, אנחנו מדברים תמיד על ההפטרות, הן נגזרות מהנושא שהפרשה השבוע מדברת. גם אולי נזמד לעניין נשמת יוסף אבו חסירה. יוסף בן מה, אתה לא זוכר? בן שלמה. בן שלמה. ישראל בן? טוב, אם כן מורי ורבותיי, הפרשה הזאת, הפרשת וירא שלנו היום, אנחנו נקרא בעזרת השם, ואישה אחת מנשר בני הנביאים צעקה למישה לומר, בשנים שעברו אנחנו דיברנו על הנושאים האלה, אבל תחילת ההפטרה מדובר דברים פשוטים. אנחנו כבר דיברנו שבעצם עובדיה לקח איזושהי הלוואה ליהורם בן אחאב בריבית כדי לכלכל את הנביאים, וכשהגיע הזמן הפרעון כבר עובדיה לא היה בחיים. יהורם הלך לבקש חזרה את ההלוואה מאשתו, ואמר לה, אם את לא מעבירה, אני לוקח לך את שני הילדים. ואז היא הלכה וצעקה ואמרה, אני רוצה את בעלה, והיה נפתח השמן. זה נושא אחד. נושא השני, שההפטרה שלנו מדברת, עוסק באישה השונמית. השונמית, מדובר על אישה גדולה שהיא מכנסת אורחים, צורה מדהימה. זכתה אכן באמת לארח בביתה את אלישע הנביא, עשה לו עליית קיר קטנה, והוא רצה להוקיר לה על המעשה ועל השלחה שהאחים ברחה למענו. ואז גחזי אומר, תתן לה בן, ואז הוא מבטיח לה בן לשנה הבאה. עד כאן זה בעצם הנושא שההפטרה ככה מדברת. מכאן נגזרת שאומר הלבוש אומר, הסיבה שאנחנו קוראים את ההפטרה, כן? בגלל שהפרשה שלנו מדברת, המלאכים מבטיחים לשרה כעת חיה ויולד בן, כך אלישע, ראיתם? מבטיח לשונמית כעת חיה, ובשנה הבאה את חובקת בן. וזה בעצם לכאורה הקשר בין ההפטרה שלנו לבין פרשת השבוע. כאן יש הבטחה ושם יש הבטחה, גם חובקת בן, גם חובקת בן, הכל מסדר, בא מקומו שלו. בסדר, נראה טבעי, הכל מסדר. רק מה הקשר הנושא הראשון לפרשת השבוע? אני עוד לא תפסתי. לא, למה כתבו לנו את החלק הראשון? לא שמתם לב לזה.
זה שאלה אחת, שאנחנו צריכים לתן את הדעת בעזרת השם אם נספיק, כדי לתן את הדעת מה הקשר, הקטע הראשון של ההבטרה, קשור דבר שני, כתוב בירא אליו השם, באלוני נאמרם הוא יושב פתח האוהל כחום היום. אומר רשי, מאחר זה היה יום השלישי למילתו, והקדוש ברוך הוא לא רצה להטריח ובורחים. מה עשה הקדוש ברוך הוא כדי לא להטריח ובורחים? הוציא חמה מנרתיקה. מה, לא יכול לעשות את זה סנטי? מכירים סנטי, לא? יכול לא לנגשם, מה הבעיה? למה דווקא חמה? טוב, זה שאלה, עומד חמישה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להטריח אותם ומורחים, הוציא חמה מנרתיקה. כשראה הקדוש ברוך הוא, הצער שלו של אברהם אבינו, הצער של אי הגעת האורחים יותר גדול מצער מילה, שלח לו שלושה מלאכים בדמות אנשים. מי אלה המלאכים שהגיעו? חשוב לי שאתם תדעו, חשוב. מי בא, מי אלה באו, כן? גבריאל, הלאה, רעלת לה, תמיד קצת. גבריאל, למה הוא בא גבריאל? לא פתחרנו. בוא אני אעשה לכם סדר. כן? יוסי, אתה... אני מסביר לו, מה אתה חושב? זה, אני לא מבין. לא אמרת מיכאל, גבריאל בא להפוך את זו. מיכאל? לבשר לצרה. מיכאל בא לבשר לצרה. רפאל? חזק וברור. שואל אור החיים הקדוש. אולי אתם כבר נגעתם בזה היום לשאיר לשאול הראשון, לא? לא נגעתם. שואל אור החיים הקדוש, לא מצאנו באף מקום את הנוסח הזה וירא אליו השם, לא מצאנו. אנחנו מצאנו בכל התורה כולה וירא השם אליו, לא וירא אליו השם. אתם שומעים אני אומר לכם? לא מצאנו וירא אליו השם, כמו שאנחנו עכשיו בפרשה הזאת. כאן זה מאוד משונה. בדרך כלל וירא השם אליו, מולי מולי. שואל אור החיים הקדוש, למה? למה? למה הוא שינה? למה הוא שינה את הנוסח? וירא אליו. טוב, ירגיל, וירא השם אליו. למה? שאלה שנייה היא מאוד מאוד מעניינת. מאוד מאוד מעניינת. אבל לא שאלה שנייה, שלישית כבר, כן? בדרך כלל, להבדיל, כשראש הממשלה נוסע לבקר בארצות הברית, או שהנשיא בא מבקר כאן בארץ, מה השאלה שהיא נשאלת? על מה דברים? נכון? בשביל מה הביקור? מה מטרת הביקור? אה? מאוד מסקרן. תגידו לי עכשיו, מה הייתה מטרת הביקור שהקדוש ברוך הוא בא למכיר את אברהם? ביקור חריף. אה? ביקור חריף. אני לא יודע, רגע, בוא נעשה. אתה מבקר את החולה וחושש ממנו, בא לקחת ממנו שיש. בא לבקר את החולה, אני שואל אתכם שאלה, טוב, מה נאמר שם בביקור? איזה דיבורים נאמרו שם? זה מה שהשם בא לבקר? אתה לא מעניינים, יוסי! הלו! אתם לא איתי, אני מרגיש.
הקדוש ברוך הוא קשובה להכר את אברהם. כבר רשמתי אותך פה. שלך ושלך חלקך. רבותיי, זה מה שאתם אומרים, מה שהוא אוחז בידו, וזה כל השיעורים של כל השנה שעברה. עכשיו תשמור עליהם כמובד עינך, לא להיות שם את אין, זה המקור. יש עדים, אה, יש עדים. לא, הוא רוצה לבחות מזה מה שאתם לעבוד. טוב, אז השאלה נשאלת פה, כשהקדוש ברוך הוא בא לבקר את אברהם, מה נאמר בביקור? מה נאמר בביקור? וירא אליו השם באלון עם אמרי. מה אמר לו? מה אמר? מה דיבר? אמר בואה שלמה? תורה לא קודם את אמר בואה שלמה. אמר לו שתהיה בריא? לא כתוב שתהיה בריא. מה נאמר? הקדוש ברוך הוא, לא המלאכים. יש לך מזל כי אתה עומד בשורה שלי, תאמין לי, תאמין לי שיש לך מזל. ידוע עתירה. מה ידוע עתידה? לא מה פתאום. איך פה כתוב? מה קורה לך? מה? אבל מה נאמר לו בביקור? מה? לא נאמר כלום. טוב, אני אגיד לכם עכשיו, בגלל שאתם אנשים טובים, אני מנסה להגיד לכם, לגלות לכם את הסוד. היום, בעזרת השם, נגלה את הסוד, מה נאמר בביקור? אין דבר כזה שבן אדם בא, לא מדברים על משהו. שמו היו דברים מדהימים. שואל אור החיים הקדוש, אמרנו, מה נאמר? גם הרבה פרשים שואלים בשאלה הזאת. מה נאמר לאברהם בביקור? עכשיו, עוד שאלה הכי קשה. לא הכי קשה, כולם השאלות קשה. מה אומר רש"י, וירא אליו השם, למה הוא בא? למה הוא בא? לא מה נאמר, למה הוא בא? מה כתוב הרש"י? לבקר את החולה. מה אמרת לי כשמבקרים את החולה, מה עושים? יפה מאוד, אז הוא לוקח את המחלה. בשביל מה היה צריך לשלוח אחר כך את רפאל? אחרי הקדוש לא מוצא את רפאל. אם הקדוש ברוך הוא בא לבקר את החולה, אה? מה זה מעניין אותך התשובה? מה שאני דורש ממך שרק תבין את השאלה. זהו. תראה מה שאני הולך לקראתך. אתה רק תדע מה השאלות. אל תענה תשובות. השאלות, אם אתה תדע רק את השאלות, דיינו. אתה יכול ללכת לבוא איתם? שאלות המתימה שלה. מה? שאלות המתימה, הוא לי כבר פרקל שלה, אתה לא שאלה את הגלפתי. אני לא מבין, אבל אכן, אבל הוא אומר לך, אמר לך כרגע, אם תצא לך ראשי. שאלות המתימה. כי אבל, ראשי, לא זרוק. הקדוש ברוך הוא בא לבקר את החולה. ריפה או לא ריפה? ריפה או לא ריפה? אם הוא לא ריפה, אז למה לא ריפה? מה עכשיו? כשמביאים הוא ריפה, אז למה שלחה כתבלה? רבותיי, עכשיו תקשיבו טוב, לאט לאט אני מכניס אתכם קצת לעניינים. תדעו לכם, אני באמת לא יודע. זה מושג, שאלה, אם אני יודע את התשובה? לא יודע. להגיד לכם את התשובה אבסולוטית, ככה, כמו שאני לפעמים נהנה להגיד לכם תשובות. זה למעלה מהשגתי ומבינתי, אבל אם אתם תשמיעו, אולי תדברו עם אנשים מבחוץ, תנסו אולי בקבלה, אולי תשאלו את הרב דוד הכהן, אני לא יודע. אבל תשמעו טוב, תראו מה אומרים המפרשים, מעבר לזה אני לא יודע.
אומרים המפרשים, היו כאן לאברהם אבינו שני דברים. אדם בגיל 100 שהולך עוצר עברי, גופו נחלש, הגוף שלו נחלש. אז הקדוש ברוך הוא במקרה הזה בא לרפות את הגוף שלו. המלאך בא לרפות את מקום הברית, מקום המילה. שני דברים. הוא זרק משהו, משפט כזה, הקדוש ברוך הוא בא לרפות את הגוף, והמלאך בא לרפות את ברית המילה. עכשיו, מקום המילה, רגע, תשאלו את השאלה, תשאלו אותי את השאלה. מה, תשאל אותי את השאלה, מה, למה הוא צריך לעשות את זה? אם כבר באת, תעשה את הכל. למה אתם אנשים שמחים ריבונו של עולם? זה אני לא יודע להגיד לך תשובה, זה התכוונתי, אני לא יודע. אבל אני יכול להגיד לך, כך הנהגתו של הקדוש ברוך הוא. כך הקדוש ברוך הוא מתנהג בצורה הזאת. איפה מצאנו הנהגה כזאת דומה לך? איפה מצאנו הנהגה כזאת? תקשיבו טוב. ובזמן במתן תורה, אתם יודעים, מעם ישראל חלקם היו בעלי מומים, כוסלחים, בלי ידיים, חלק בלי ידיים, בלי רגליים, בלי למה שעמדו בזה. אז הקדוש ברוך הוא שלח מלאכים במתן תורה לרפות שלא יהיו בעלי מומים. מי שהיה חסר לו יד, כדי לו יד, מי שחסר לו רגל, כדי לו רגל, ישלים את כולם שלא יהיו בעלי מומים, שלח מלאכים. עכשיו, בזמן שהיו במצרים, והם, כתוב שם, נגוף, הנביא ישעיה אומר, נגוף ורפו. מה זה נגוף ורפו? נגוף במצרים, ורפו את עם ישראל. ממה הם צריכים להתרפות? כל ערל לא יאכל קרבן פסח. אז הם עשו ברית מילה. אז הקדוש ברוך הוא בא לרפות אותם, בא לרפות אותם מהברית מילה. אז אותה שאלה נשאלת. לאם באת לרפות אותם מהברית מילה, סדנת את הידיים ואת הרגליים. משמעתם לשלוח אותם מלאכים לשם. אבל זה עד הגע. למה ככה? סוד השם ליראו. אני לא יודע. אני משאיר לכם את זה פתוח, שאתם תלכו לבררו. מה אני צריך לעבוד כל כך קשה? שאתם תעמדו קצת גם כן, מה קרה? זה הנהגה אחת, הלאה, אומר הרמב"ן. בואו נעבור עכשיו לרמב"ן. הרמב"ן אומר דבר מאוד מעניין, הביטוי של הקדוש ברוך הוא אצל אברהם, אתם יודעים למה היה? אומר הרמב"ן, בא להודיע לו, אברהם, אני מרוצה ממך. באתי להגיד לך, אני בצדק אחזה פניך, אצבעה והקיד אמונתך. אני מרוצה מכל המעשים שאתה עושה. כך אומר הרמב"ן שהקדוש ברוך הוא בא לביקור רק בשביל המטרה הזאת. זה הרמב"ן. אומר הספורנו. הספורנו אומר, תשמעו. אומר שהגילוי שהקדוש ברוך הוא בא לאברהם, תראה, ברית מילה זה לכרות ברית בין שני אנשים. אז כאן במקרה זה לא שני אנשים, זה בינינו לבין בורי עולם. אז הבעלי ברית צריכים לעמוד ביחד, אתה לא יכול להיות שם ולכרות ברית. אז הקדוש ברוך הוא בא בשביל קריטת ברית. וזה מה שאומר לעמוד בברית כמשפט לכל כל ברית. והופיע שכינתו לקבל ברית בינו. כמו שהוא אומר, ביני וביניכם, לדורותיכם. מחר אנחנו נגיד את זה בעזרת השם בקידוש. תזכרו בדברים האלה. אומר הספורנו, עכשיו אני מבין, הוא אומר, אולי זה הטעם? כשעושים ברית מילה, מביאים כיסא לאליהו. בשביל מה מביאים כיסא?
אבל למה כיסא? אבל למה כיסא? יפה מאוד, אלא מה? כמו שאומר רסמורנו, אומר רסמורנו, כן יאה לקוסי בריתו, שהגליהו עכשיו הנציג של הקדוש ברוך הוא מצד אחד, אנחנו מהצד שני, יושבים על שולחן אחד, וקוסים ברית אחד מן השני. יפה. מה? למה? מה נברית? הוא אומר, דעו לכם שהקדוש ברוך הוא בא לאברהם בזמן הביקור, אמר לו ומודיע לו, דע לך אברהם אבינו, מרגע זה שקעתית ברית, נעשית מרכבה לשכינה. אפילו שמרכבה לשכינה כמו רכב. רכב אין לו מדעתו משהו, אין לו מדעתו, אין לו רצונות. הרכב, תשמע, נגיד הרכב שלי, אלי, אני אין לי זמן לחכות לך, אני הולך הביתה. אין דבר כזה. אני נכנס בני האוטו, חבי אוטו, בחדר שאני נוסע, תדרש עוצר. רכב אין מדעתו כלום. כך האבות הקדושים נהפכו להיות מרכבה לשכינה. אין להם מדעתם שום דבר, רק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אין להם שום רצונות, אין להם משעצמם כלום, רק לעשות רצונו שהבורא יתברך. להפך מזה, הנחש נהפך להיות מרכבה לציפור האחר. אברהם אבינו נהפך להיות מרכבה לשכינה וכן כל האבות הקדושים. בואו אומרו רחם הקדוש. ותמצא שאמרו, האבות מרכבה לשכינה, והוא אומרו, וירא אליו השם. אתם מבינים למה הקדים כאן את המילה אליו להשם, שינה פה יותר מאשר כל המקומות? כאן גילה לו, שגילה השם שכינתו אליו, ולזה הקדים תיבת אליו להזכרת השם, לומר שנתגלת עליו השכינה. מה שלא נשמע באומרו וירא השם אליו. כשאני אומר וירא השם אליו זה עדיין לא אומר שאתה מרכבה לשכינה, אבל כשאני אומר וירא אליו השם, אז הקדוש ברוך הוא עשה אותו מרכבה לשכינה. הוא אומר הרחיים הקדוש, ולזה תמצא מהפסוק הזה לא נאמר עוד וירא, נגמר. אחרי זה נגמר. אחרי שנהפך להיות וירא אליו השם, יותר לא נאמרו פסוקים בשם וירא השם אליו או בכל סיטואציה אחרת, אלא מכאן והלאה ויאמר השם, כי מצויו לבניו עטרה לראשו. הבנו? זה אור החיים הקדוש. ועכשיו עכשיו הקדוש ברוך הוא מגיע והוא יושב, אומר רש"י, ביקש לעמוד, אברהם אבינו ביקש לעמוד, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שב, אני עמוד. ואתה למה? לא יודע לך, אתה סימן לבניך. למה? לעתיד לבוא, כשיהיו דיינים ישבו בדין, ישבו בדין, אז אני אהיה ניצב מעליהם, כמו שנאמר, אלוהים ניצב בעדת אל. הם ישבו ואני עומד מעליהם. זה הסימן. שואלים המפרשים, למה זה כל כך דחוף לבוא להגיד לאברהם אבינו בסיטואציה הזאת? תגיד לו לפני כן, עליכם, דווקא ביותו כואבים, דווקא בזמן הברית, מה כל כך לחוץ לבוא להודיע?
לבורא עולם, לאברהם אבינו, שזה כך. תשמעו דבר מדהים. אומר הרב קופרמן, תקדו אוזן, כדאי לכם. נדבטתם רק בשבילים החדושים האלה, דיינו. אומר הרב קופרמן, דעו לכם, בדרך כלל, אם אני רוצה לומר נגיד ממנו משהו, הוא יושב. אז אני בא, עומד, מדבר אותו. אם אני עומד, הוא יושב, סימן שאני צריך אותו. כי אם הוא היה צריך אותי, היה עומד. דרך כלל, זה הסבע, לא? כן. אתה יושב, ואתם רואים עומד, מי צריך את מי? העומד צריך. אומר הרב קופרמן, רואים, ולכן הקדוש ברוך הוא ביקש מאברהם, אברהם אבינו רצה לעמוד, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שף! אני צריך אותך! אתה צריך אותי? כן, אני צריך אותך. מה, למה אתה צריך אותי? תשמע אברהם, אני רוצה לגלות לך משהו, מה שאני גיליתי, מה שאני עתיד לגלות לעם ישראל בזמן יציאת מצרים, אני מגלה לך עכשיו. מה? המצווה הראשונה שנצטרו עם ישראל במצרים, החודש הזה יהיה לכם ראש חודשים. זה המצווה. ואילו לא הרשעים לא היו הגויים, היו אומרים שליסטים אתם שגנבתם לנו את מדינת ישראל, את ארץ ישראל, אז הייתי פותח את התורה החודש הזה לכם ראש חודשים. רק בגדי שלא יגידו שאנחנו לקחנו להם את הארץ, פתחנו לבראשית ברא אלוקים. אבל לולא זאת היינו פותח לכם במצווה הזאת, החודש הזה יהיה לכם ראש חודשים. מה הבשורה הגדולה בזה? החודש הזה יהיה לכם ראש חודשים. אומר המדרש, אמרו מלאכי השר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מתי אתה עושה מועדות? מתי ראש השנה? מתי סוכות? מתי פורים? מתי חנוכה? מתי אתה עושה מועדות? בפסח. אמר להם, נסכים אני ואתם על מה שישראל מעברים את השנה. שנאמר אקרא לאלוהים העליון, לאל גומר עליי. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, תדעו לכם, לשעבר, הנושא הזה היה בידי. עכשיו, שנאמר, איך גם זה היה בידי שנאמר, אתה ירח, למה ירח? למועדים. אבל מכאן ואילך, דע לכם, היא מסורה בידכם. אם אמרתם הן, הן, אם אמרתם לב לב, יוצא, בשמיים, תלויים מה אנחנו נעשה פה. אם ישראל לא מקדשים את החודש מקודש, אם לא, לא. על פי זה נגזרים כל חגי ישראל. הכל תלוי על פי מוצא פיהם של עם ישראל. יוצא, מוריי ורבותיי, יוצא שהבשורה הראשונה שהקדוש ברוך הוא בישר לעם ישראל ויוצא במציאת מצרים, אמר להם והבטיח להם, תדעו לכם, אתם עם ישראל מקבלים שליטה מוחלטת על הבריאה. כולה אתם תשפיעו על המציאות וכל המציאות תשתנה תלוי בפה שלכם ושינויים פיזיולוגיים יחולו רק בפה שלכם. יש מוריי ורבותיי המון דוגמאות. שינויים פיזיולוגיים בגוף תלוי בממר בגזירה שהצדיקים מדברים, סנהדרין, כן יקצו את החודש שלו, דוגמה שלכם, כמה זה היה סיפור. היה איזה יהודי אחד שלקה במחלה קשה ביותר בריאות. הלך לכל טובי הרופאים, הוא גר בקרקן שבפולין. וממש לקה מחלה כזאת קשה מאוד, הרופאים אמרו נואש. כשהרופאים אומרים נואש, הולכים לרב.
אם לא כבוד הרב, מי זה הרב אמר את זה? אטרח הרמה. הולך לרמה, לא כבוד הרב, אני חולה. הרופא אומרים לו, אשמע עליהם לעשות, תן ברכה. אמר לו, אתה רוצה לחיות? בטח אני רוצה לחיות, בטח. תעזוב כאן את קרקה, סע לארץ ישראל, לך תגור בצפת, בעיר צפת, יהיה בסדר, אתה תחיה. אבל לא תגיד לי מה יהיה שם האוויר יותר טוב מאשר כאן בקרקה? אלא לא, אמר לו, לא, למה? אמר לו, תשמע, תראה טוב. אני כאן בקרקה, אני המרד האחר. ואני פסקתי פסק, שאם יש בהמה, שחולה באותה מחלה כמו שיש לך בלחב והמחלה בריאות זה טרף, זה טרפה וטרפה לא יכולה לחיות יותר מ-12 חודש דרך אתה תהיה פה אתה תמוד, למה? בגלל הפסק שלי שאני פסקתי אבל אם אתה תסע לארץ ישראל לטבט שם אמר את האטרר ויוסף קארו זכר צדיק וקדוש לברכה הוא חלק עליי ואמר מחלה כמו שיש בריאות זה לא טרף והבהמה היא קשרה והיא לא טרפה ויכולה לחיות אם אתה רוצה לחיות סע לשם ואתה תקבל חיים חדשים אכן נסע מוריי ורבותיי ונהיה לו חיים חדשים מוריי ורבותיי זה הבשורה שהקדוש ברוך הוא מבשר לעם היהודי, לעם ישראל אתם תקבלו שליטה מוחלטת על הבריאה כולה, שינויים פיזיולוגיים יחולו רק בגלל הפסק הפה שלכם. עוד דוגמה אני אגיד לכם. הגמרא בחגיגה, דף ט"ו עמוד ב', הגמרא מספרת, אשכחי רב אבר שילה לאליהו. אמר לו, תגיד לי, מה יקרה בקודשא בריך הוא? מה עושה עכשיו? אמר לו, אתה יודע מה עושה הקדוש ברוך הוא עכשיו? אני אגלה לך. כאמר שמעת את המתומי הוא דיקול הוא רבנן. הוא אומר, רבי מי זה, רבי זה ככה, אומר רבי עקיבא, אומר ככה, רבי יוחנן ככה, אז הוא אומר, הוא אומר, כל הממרות זה, אבל, הוא מפומד רבי מייר לא כאמר, אבל הממרות בשם רבי מייר בעלני, הוא לא אומר. זה אמר, לא לא אמר, למה הוא לא אומר? אמר כמה שהוא למד תורה מהאחר, כוונה מאל אישה בנבויה, אין שלמות, אתה לא לא אומר דברים כאלה. אז בא רב שילה אמר, הוא לא מבין, רבי מאיר רימון מצא תוכו אכל קליפתו זרות. מה אתה חושב שהוא אומר זה בשמו? לא. הוא אכל, זה שמע מאלישע, מה זה עשר נפות מפעם, יש לך לגלה. אמר לו, הסתקה אמר, מאיר בני אומר, בזמן שאדם מצטער שכינה, שאדם מצטער שכינה, מה לשון אומרת? אוי, קלני מראשי, קלני מזרועי. אם ככה הקדוש ברוך הוא מצטער על דמם של רשעים, קל וחומר על דמם של צדיקים שנשפך. רואים? בזמן שרב שילה קבע תוכו אכל, קליפתו זרק, בשמיים הלכו לפי קביעתו. לא מרמם רב שמו. נפלא, מקודם, לפני שאליהו דיבר, לפני שאליהו דיבר אותו, הקדוש ברוך הוא לא אומר נמרות בשמו. רק רב שילה קבע כאן בארץ. תוכו אחר קליפתו זרק מיד בשמיים. אומר שואל אורחיים הקדוש, יסוד לכל החיים, יסודות. אומר אורחיים הקדוש, מעיקרו מעיקסבר, אומרים בסוף מעיקסבר, אני לא מבין. מה, הקדוש ברוך הוא לא ידע? אתה לא יכול לדעת לכם שתוכו אחר קליפתו זרק? מה? מעיקר המעיקר סבר, אבל בסוף המעיקר סבר? לא. אומר אור החיים הקדוש, דע כי יקפיד השם על האדם בעצותו כי יהיה נקי רק מהשם ולא מהאדם. אומר אור החיים הקדוש, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא יקפיד על אדם אם הוא רק נקי מהשם ולא מישראל. אחד יבוא יגיד, אני לא מעניין אותי מה שיגידו, זה לא מעניין אותי מה שידברו עליי, אני עקר ביני לבין בורי. לא, דע לך כי יקפיד השם
שהאדם יבוא יגיד על שבעתנותו כי יהיה נקי מהשם ולא מהאדם. צריכים להיות נקיים מהשם ומישראל. עכשיו רבי מאיר, אז אחד לא ידע שהוא תוכו אכל קליפתו זרק. רק מי ידע? רק בורא עולם ידע. אבל זה לא שלם, חייב גם להיות נקיים מהשם ומישראל. אז כשרב שילה אמר, פרסם, אמר מה פתאום, רבי מאיר, סוחו אחת, קליפתו זרק, מיד בשמיים אמרו, תביא את הנקיים, מהשם ומישראל, ואז נאמרו מאמרות לשמור. ללמדך רבותיי, שהעם היהודי, החודש הזה, ירחם ראש חודשי, העם היהודי, הצדיקים שבעם ישראל הסנהדרין, קיבלו שליטה מוחלטת על הבריאה. יש עוד גמרא. נספיק, כן, בעזרת השם, נו, מה שיהיה. גמרא מסכת בבא קמא. למדנו את המסכת הזאת, את הגמרא הזאת, ואני זוכר שאחד מכם שאל אותי את השאלה, אני לא זוכר בדיוק מה, אבל אחד מכם שאל אותי את השאלה, התעקש איתי ואני לא ידעתי במי את התשובה. אבל כאילו ככה, אתה תרצנו מה שתרצו מפרשים, אבל היום בואו יש תירוץ לעמיתה של תורה. הגמרא מספרת, דבר כמה דפנון עמוד א', תנו רבנה, מעשה מביתו של נחוניה חופר שיחים שנפלה לבור גדול. ונחוניה חופר שיחים, הוא היה חופר שיחים בשביל עולי רגלים, נכון? לתת להם מים, להשחוז להם תרקון. אז הבת שלו נפלה לתוך הבור הזאת, אחד גדול, אחד הבורות. והודיעו זה, לא הלכו למחבש, לא הלכו להצולה, ולא הלכו לזק, שום דבר, מיד הולכים לרב. מה ישראל הרבה? הולכים לרב רבי חנינה בן דוסה, הולכים רבי חנינה בן דוסה, אומרים, שעה ראשונה, שלום, שנייה, שלום, שלישי, שר, חנוכה, תמות. אמר, עשתה. הלכו? רואים, תכף עשתה. אמרו לה, מי עלך? אמרה להם, זכר של רחלי מזדמה לי וזכר לי חל מנהיגו. אמרו לו, תגיד לי, נביא יצא? אמר להם, לא נביא אנוכי ולא בנביא אנוכי. אלא, כך אמרתי, תקשיבו טוב, פשט חדש, כך אמרתי. דבר שאותו צדיק מצטער בו, יקשל בו זרעו. לבן אדם תורע בשביל לתת לי למים לאנשים, מים לבהמות, מה, הבת שלו תמות שמה? לא יכול להיות. איך? אמרתי ככה זה יתריה. אמר רב אהה, אף על פי כן, מת בנו בצמא. ובזור הרבה שלו, הרי כמה שנים, מת בצמא, שנאמר מסביבה ונסערה מאוד. ולמד שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם סביבה וכחות השערה. מי אותו זקן? מי זה היה אותו זקן? זה אברהם אבינו. הוא בא לעזור לנחוניה, כמו שהוא היה מכניס אורחים. וזכר של רחלים זה אלו של יצחק. הוא בא לעזור כיוון שהוא השקע את הבהמות לעולי רגלים. אבל מה זה? אבל למה הבן שלו מת? למה? חד. רגע. אתה יודע מי אומר את התירוץ הזה? תראו לכם, אומר רק שאתה מקובסת, אני אסביר. למה הבן שלא מת? למה הבן שלא מת? אני אגיד לכם, אומר רק שאתה מקובסת בשם רבנו ישעיה. מה זה אמרתי? אמרתי, מי זה אמרתי? למי אמרת? איי, אומר, כשאני אמרתי, השמעתי דבריי זה לבני הקדוש ברוך הוא. איי, והקדוש ברוך הוא הסכים לדבריי. אמרתי, איך זה יכול להיות? דבר שתרח בו צדיק יקשר בו זרעו, אמרתי! כשאני אמרתי, השמעתי שקולי לבני בורי עולם. אז הקדוש ברוך הוא, מכוח זה שאני משמיע את דבריי, הקדוש ברוך הוא שומע. למה מת בנו בצמא? לא היה מי שישמיע. לא היה מי שישמיע. למה רבי חנינא בן דוסא נפטר? זה הרי שאני כמה שנים אחר כך. מה נעשה?
נמצא לו למדים, אם היה מישהו שמשמיע, הוא היה חי. ללמדך, מוריי ורבותיי, ללמדך שהקדוש ברוך הוא נותן החודש הזה לכם, נותן לכם שליטה מוחלטת על הבריאה, וזה מה שהוא בא להודיע לאברהם. עכשיו מודיע. כל זה הקדמה. אומר הכלי יקר, למה באמת הקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו? מה נאמר שם? אז אומר הכלי יקר, קשה, אבל אם לא היו דברים כתובים, קשה מאוד לאומרם. אמר, הוא ביקש אברהם אבינו לעמוד. אמרו הקדוש ברוך הוא, שב! ואני אעמוד. למה? אתה השופט. אני בא אליך לבדים עכשיו. אני צריך אותך. יש לי תביעה. אתה צריך אותי? וזה סימן לבניך שהם ישבו בדים ואני אעמוד. אומר, אני יקר. עכשיו בא הקדוש ברוך הוא לקיים דיון אצל אברהם אבינו בעניין זו. למה? כיוון שגם להחלטה אצל הקדוש ברוך הוא להפוך את כל זו, אמר, לפני שאני מבצע שינויים דרסטיים בכל העולם, אני חייב להתייעץ, לבוא לדין, מה שצדיקים מחליטים למטה מבצעים למעלה, שם אני השופט, אומר לו הקדוש ברוך הוא. כמה אתה השופט? מרכבה לשכינה אתה. אתה השופט, אני בא לדיין אצלך. ואז תרוך הקדוש, איזה מבט אחר יש לנו על כל הפרשייה. לכן בא הקדוש, הוא מה עושה? אומר לו ככה, אני העד, ואני בעל דין, אתה השופט. למעלה אני השופט. ואתה למטה. לכן אני בא אליך ומעיד על חטאתם של אנשי סדום. אתה תפסוק מה מגיע להם. מה שתגיד זה מה שיהיה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? שולח שלושה מלאכים. בדמות שלושה אנשים. לאורחים. אברהם אבינו לא יודע את המלאכים. יוצא מגדרו בשביל ללכת לתת להם. שוחק להם שלושה שברים. אה, לא מספיק לו. באמת, אני כן עולה. זה לא פיתר צ'יפס, משהו כזה. לא, לא צ'יפס, משהו ככה. משהו שקוראים את זה מוכן. לא קוראים את זה, קוראים את זה מוכן. אין גם זה, מה יש? מה קרה? הנקיקיות, מה? מה קרה? לא! הוא רוצה שלושה שברים, ולא מספיק שלושה שברים, אלא שלושה לשונות. עוד כתוב שמה. אחד ברח לו! עד לחברון ברח! אברהם אבינו, אתם יודעים על הברית! לא, כל זה, מה כזה הוא עומד? כי הוא היה ממצא לדבר איתו. גדולה הכנסת אורחים יותר מכל פני השכינה. כל זה מסירות נפש היה לו על האורחים. ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא, חזר גמר, בוא. אני עכשיו על עצב הדין. בוא אספר לך מה קורה בסדום. אתה תשפוט, מה יש תגיד זה מה שיהיה? אתה יודע שיש לך אחיין שם קוראים לו לוט? לא, כן, בטח. אתה יודע שהוא אב שקול? אב שקול, מה קרה לי? שמעתי. אמר לי, הייתה לו בת בשם פלוגית. הייתה נשואה לאחד מגדולי הדור של סדום. מגדולי סדום הייתה נשואה, כן? יום אחד הלכה לשאוב מים, ראתה עני שוכב באפיסת כוחות, נתנה לו משהו לאכול. והצליחה לו, תבוא קודם לפה, וואלה, אני אתן לך משהו לאכול. משמרת הצניעות של חייסי סדום, עוקבים אחרי העני, הפיקוח העירוני. זה מה שעושים רפורטים לאכול, כן? מה קרה העני הזה מאריך יומים יתר על המידה? חייבים להיות מעקב, מעקב צמוד. עוקבים אחריו ורואים שאכן נותנת לו משהו לאכול. מיד מפשיטים אותם עם מעשמם, מורחים אותם בדבש,
באים דברים ועוקסים אותה עד שיצא נשמתה. ואז אומר לו, הקטעה קטע! זה הכנסות אורחים, תראו לא למדו ממך. תראה איך אתה מכניס אורחים, תראה מה הם עושים. אבל אני אספר לך עוד דבר. אתה יודע שבזדום אין עצים? אין אפילו עצים, רק אין עצים כאלה מן עצים. ולמה אין עצים, הם פגרים? עצי רפואה אולי יש, גם עצי רפואה אין. למה? אבל למה? כיוון שלא יבואו ציפורים. נו, מה יש בזה שיבואו ציפורים? לא! אם יבואו ציפורים או יונות, יכולים לקונן על העצים, ואז יבוא עני, ניקח, רולת קו, פרק יוריד אותה, יתחיל לאכול. אין עצים, אין ציפורים, אין כלום. מה, עד כדי כך? אוי, אוי, אוי. זה הכנס לתורחים שלהם. אמר לו הקבל מרחו. תעל לך, אני רוצה את יחמם נרתיקה. למה לא עשיתי צונמי? אמר, אני אגיד לך למה. לרמוז לך. תדע לך שגול דיין שיושב בדם נחל מדיני ישראל, שידע שגיהנום פתוחה מתחת לרגליו, וחרב מונחת בין ירחותיו. אוי לו, אוי לנפשו, אם הוא יתה את הדין לכאן או לכאן. זה הרמז שאני רומז לך, עכשיו אתה תשפוט. מה שתגיד. אברהם אבינו, תורדיה, חוקר! ראש העולם אולי 45? אולי 50? אולי 30? תאר את זה, מה הכל? תצער, עשיתי חקירה, עשיתי מערב, הקדוש ברוך הוא הלך ושם במקומו. ואז קרה מה שקרה. טוב, המלאכים נכנסים. חזור למלאכים. שואלים את אברהם, איזה לא אשתך? היה? איפה? אומרים לך, הם יודעים! הם יודעים! אז למה הם שאלו? כדי לחברה על עד. אם התשעים זה מטבע, עוד צריכים? צריך את זה. תגיד לך, מי תרבח? כן, רבותיי? טוב, לא אי אפשר להם דימונים דמים דלים. בקיצור, רבותיי, אכן, אף על פי שהם ידעו, אכן באמת צריך לבוא, אדם צריך זהירות בדברים האלה, תמיד צריך זהירות. אבל כל יד קטן, קר קטן, זה דבר אנחנו משלם, אבל נספר לכם על חמים. צדיק, צדיק! משהו, לא אי אפשר לתאר את התפקוד שלו. הוא יש לו איזה מנהג. ככה, כל פני רב ערב שבת, הוא עוטף שבור ככה תמיד. ובאתי לשכנה ככה, השכנה ממול, ככה מישהו עוד בן כנסת נושא לה ככה את הפסמי. מולך. אז יום אחד, בחרון לצלוצץ איתו, אומרת לו, דוד, תראה, אתה תהיה בריא, אתה מביא לי. כל שבוע אתה מביא לי פרח. אבל הבעל שלי, אפילו פעם אחת לא נותן לי פרח. מה אתה אומר על זה? אמר, על מה את מדברת? בעליך הוא הפרח הכי יפה שהקדוש ברוך הוא נתן לך. זה, לחבבה בעיני בעלה, שיר דומי סביבה. עד הפרח, בעליך הפרח הכי יפה. מה הוא עושה, שכת פרחים? הוא הפרח הכי יפה. יפה. הלאה. ויאמר, שוב השוב, תשמעו טוב, זאת האקשן של השוב. ויאמר שוב השוב אליך כעת חיה והנה בן לשרה אשתך. למה בן לשרה אשתך? מה קורה? מה הסבר? ומה קורה? זה לא רע? לא, זה מה זה אומר, בן לשרה הוא לא רוצה. תאמין לי, העדיפות שלו גם כן לשרה. מה זה גם כן? שוב השוב. מה זה שוב השוב? מה זה הצבילות הזאת? אומר רש"י, לא בצירו המלאך שישוב אליו, אלא רק בשליחותו של מקום. כמו שנאמר, ויאמר לה מלאך השם הרבה הרבה. הוא ואין בידו להרבות, זה לא בשליחותו של מקום. כלומר, השוב השוב, אם ירצה השם. אם ירצה השם, אם ירצה השם. אני אשוב רק אם ירצה השם. ואלישע אצל השונמי אמר, למועד הזה את חובקת בן. ותאמר אל אדוני,
איש האלוקים, אל תחזב בשבחתך. למה זה אל תחזב? הרב נותן לך ברכה. תשמחי, תגרזו את השם. אל תהיה סקרן, אל תעמוד עליי. מה זה אל תעמוד עליי? זה בושה, ככה מדברים עם נביא. למה? אמרה לו, אותן מלאכים שהיו שבצרו לשרה, אמרו למועד, שוב אשוב. תגיד אתה גם כן, תגיד שוב אשוב. אמרה לו, לא יכול. למה? אותם המלאכים הם חיים וקיימים לעולם. אז אמרו שוב אשוב. אבל אני בשר ודם. היום אני חי, מחר אני מת. מה אני יכול להגיד לכם שוב? אבל אני מבטיח לך, בין חי, בין מת, למועד הזה את חובקת בין. השונמית קיבלה את הברכה? לא, לא קיבלה את הברכה. היא רואה דרך כזה ברכת שב. אומר רש"י בספר מלאכים, תסתכלו. אמרה, אדוני, אל תאמר חובקת בין. למה? מה לי חיפוקו אם סובי לקוברו? אני אחפק אותו עכשיו, בסוף אני אקבור אותו. לא רוצה. עדיף אל תתן לי. וזה מה שאמרה לו כשהוא מת. לא אמרתי לך, אל תשלה אותי. אני אמרתי לך, אל תחזב אותי. אל תראה לי, אומר רש"י, דבר שיפסוק. תדע לך, אדוני הנביא, יש בידך לבקש רחמים, וייתן לי בן של קיימה. אל תיתן לי בן רק של קיימה, אבל אחת ימות אני לא רוצה, אל תביא לי. אנחנו שואלים, מה, היא יודעת דברים שהנביא לא יודע? מה זה העניין? מה, היא נביאה? איפה יודעת? עכשיו תגידו לי עוד שאלה. כשהמלאך אמר לאברהם, שוב אשוב, הוא חזר? לא חזר. היה לא מתן לחזר, לא חזר. עומר? נכון. עומר? יפה מאוד. אומר הליקוטי רש"י, והלכו מתינו, לא מתינו שהמלאך חזר. אז איפה, מה זה, מה זה שוב אשוב? אלא, כשבצורו שוב אשוב, ומה אמר לו? ומה אמר לך, אמר לאברהם? תדע לך! הנער הזה שאתה ילד, ילד בן לשרה, הוא צריך חיות נוספת! הוא ימות בהמשך הדרך, הוא לא יחיה. הוא צריך חיות נוספת. ומתי? בהר המוריה. בזמן העקדה. בזמן שהאביב הלך לעקוד אותו. שם חוזר אליו המלאך. שנאמר ויקרא אל המלאך השם מן השמיים ויאמר אל תשלח אתך אל הנער והרתעה שלום ומה מי זה המלאך שחזר? מי זה? המבשר. מי זה המבשר? מיכאל. אמר לו אל תשלח אתך אל הנער וזה עכשיו הוא קיים את ההבטחה של שוב ושוב כמו שאנחנו למדנו פרקי דרבי אליעזר אנחנו למדנו כשבא יצחק ראה את הסכין מונחת על צווארו, פרחה נשמתו. ואז כשבא המלאך מיכאל ואמר לו אברהם, שמיע את קולו, אל תשלח יחד לנער ואל תעש לו מומה. כן? מיד חזרה אליו נשמתו, ואז עמד, התיר את הכברים, ועמד הרגליו וידע יצחק בתחיית המתים, באותה שעה ברך, ברוך אתה השם מחיי המתים. אומרים חכמי הקבלה, תקשיבו טוב, שבשעה שפרחה נשמתו של יצחק, היא לא חזרה ליצחק. אלא חזרה אל העין, שהסתבך שמה בקרניים שלו. וזה שאמר אברהם, זה הסל עולה במי! ולא יצא מגלים שמה! במילים אחרות. ואז כשהקריב את העין, זה מה שנאמר, מהאבל, כאילו מעברו של יצחק, כבר שנשמתו, התעברה בעין הזה. זוהר הקדוש אומר פרשת בשלח, תשמעו דבר מדהים. לא לכם, אני לא מבין מילה אחת מה שאני אומר, אבל תשמעו. יש נשמות שנקראות סיטרא דנוקבה,
ויש נשמות שנקראים סיטרה ודוגרה. מה ההבדל? יש נשמות שבאות מצד הנקבה, ויש בהן נשמות שבאות מצד הזכר. פעמים, תקשיבו טוב, פעמים, שנשמת הנקבה מתעברת, נכנסת בזכר. אם נשמה כזאת נכנסת בזכר, דעו לכם, האיש הזה לא יכול ללדת בשום פנים ואופן. עוד יותר, הנשמה הזאת לא מעזיקה זמן, היא תמות מוקדם יותר מהצבוי. וכתבו המפרשים שלא יכולה להאריך יומים יותר מ-37 שנים. עד מקסימום 37. וזה גימטריה הבל. הבל, כמה זה גימטריה? 37. כשאנחנו אומרים זיכרונו לברכה, זה על כמה זה זר? 37. לפי זה, כשהמלאך בא לבשר לאברהם, אמר לו, שימו לב למילים שהוא אומר לו, והנה בן לשרה אשתך, רק לשרה, לא לך, לא, וזה לא סיטרה ודוכרה, זה סיטרה דנוקבה. כי הנשמה הזו קשורה אך ורק לשרה שנקראת סיטרה דנוקבה. לפי זה אם אני מבין מה שכתוב, והשב פתה לפמי, את שרה, איך? כאשר אמר בהתחלה שום אשרור, ויער בשם לצרה, כאשר דיבר כמו שהוא אמר. אומר הזוהר הקדוש, בשעה שנעקד יצחק על גבי המזבח, פרחה נשמתו. המלאך החזיר לו נשמה, איזה נשמה החזיר לו? איזה? מסיטרא דוכרא! אם החזיר לו נשמה מסיטרא דוכרא, עכשיו הנשמה יכולה לרדת! עכשיו הוא יכול להאריך ימים, באיזה ציוד קרה לאברהם ליצחק לדגים? 37, כי זה היה המקסימום שהיה. וזה קרה בגיל 37. או, עכשיו הוא מקיים שוב אשור. עכשיו אני נותן לך, עד עכשיו אתה תלך מסדרת נוקבה. עכשיו אני הולך להחליף לך אותה ולתן לך נשמה מסיטרא דנוקבה. זה מה שקרה בעקדה. בואו נראה מה קרה אצל השונמית. בואו נראה. רואה איזה משהו מביא. היא ידעה מה שקרה אצל יצחק. היא יודעת שהיה לו שם מסדרת נוקבה. איך? עכשיו הנביא אמר לה, את חובקת בן. אני? תגיד אנחנו. מה אתה אומר לי אז? אם אתה אומר לי אז, אם אתה אומר לי אז, סימן זה סיטרא דנוקבה. אני מפחדת, אני לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. הוא לא יאריך ימים. תגיד שוב משהו, תגיד, טוב, בסדר, אתה רוצה להביא לי. תגיד שוב משהו, אבל אני לא יכול, אני לא יכול, אני לא מלאך. אתה לא יכול? אני לא רוצה. אל תחזה בשבחתך. ואכן, באמת, שהילד צעק ראשי ראשי, בוא צעקו הנושמית, השונמית, הלא, אני אמרתי לך, אל תחזר בשבחתך, נכון? ואז בא אלישע, מה קרה? הוא בא, נכנס לתוך החדר, גהר על הילד, זורר שבע פעמים, פה, עין, עיניים, כולה וכולה, הביא לו נשמה מסיטרא דוכרא! ואז הכניס פה את נשמה מסיטרא דוכרא. ומהיום והלאה, הילד הזה יכול לחיות. ולכן מה הוא היה בסוף? חבקוק! שתי חביקות. חביקה ראשונה, חביקה שנייה. לכן נקרא חבקוק. עכשיו רבותיי? רגע, עכשיו עוד נראה. האור החיים הקדוש אומר, אני אף פעם לא ידעתי. אף פעם לא ידעתי. בזכותכם אני יודע. תגידו לי, מה כתוב אחרי העקדה? מה כתוב? ויהי אחר הדברים האלה, ויגד אברהם לאמור, הנה ילדה מלכה גם היא? מה זה קשור? מה זה קשור? מה זה קשור לעקדה? אומר אור החיים הקדוש בכמה מילים. מדוע הדברים האלה נכתבו אחר העקידה? מה הקשר? אבל כבר הקדמנו. כי בהתחלה יצחק היה מצד סדרה דנוקבה.
ולא יכול ללדת. לא, אין המשכיות, היה צריך למות. הוא היה צריך למות. רק אחרי העקדה, שמתעברה לו כדי נשמה מתחקרה בזוכרה. עכשיו היוקד לאברהם. הוא פתואל ילדת רבקל. זה העיקר הסיפור של העקדה. זה הלב של העקדה, זה לא מה שאלת נכת. זה הלב, ויוגד לאברהם, זה עיקר הסיפור הוראה החיים הקדוש. הוא פתואל ילדת רבקל. לפי זה ירצה לנו מוריי ורבותיי, מי שהבין אותי, מי שהבין את השיעור היום. אוי ואבוי לנו, אם אברהם היה שומע לעצת השטן והיה מתפתה לדברים שלו, אל תלך ותעקוד יצחק, לא יהיה עם ישראל, לא יהיה. להפך! אם אברהם אבינו לא היה עושה את העקדה, יצחק מה היה קורה לו? מה? היא עושה לבוסי שהעקדה, היא הייתה אותו. מה ישמע? אם אנחנו מדברים על העקדה, רימוי איך הוא תוחזיר ועושה זה נפה! העקדה היא גרמה לו חיים, זה החיות שלו. עכשיו בוא נראה. מתחילת השיעור. מה הקשר של ההסתנה? עכשיו כבר מתחיל את הדעמים, כבר דבר. כיוון שמדובר בהתחלה בפרשה כעת חיה ואת חובקת בן, כבהפטרה או במעט כעת חיה ואת חובקת בן, וכמו שאצל יצחק בהתחלה היה לו נשמה מסתרא דנוקבה ואחר כך מסתרא דזוכרא, גם אצל השונמית היה ככה, בהתחלה מסתרא דנוקבה ואחר מכן היה מסתרא דזוכרא. אומר המדרש בפרשת וישלח, מי כהן יש אורון? רוכב שמיים בעזריך, אמר רבי ברביה בשם רבי יהודה בן סימון. אין כהן, אין כמו הקדוש ברוך הוא. אבל מי כן כמו האל? מי כמו האל? יש אורון. מה זה יש אורון? אלו הנאים והמשובחים שבכם, זה הצדיקים. שהם כדוגמתו של למעלה. מה הקדוש ברוך הוא מחיה מתים? אף הם הצדיקים מחיים מתים. מה הם עושים גשמים? אף אליהו עושה גשמים. תבין את הקשר עכשיו בתחילת ההפטרה. מה הקדוש ברוך הוא מברך את המועד? גם הצדיקים מברכים את המועד עם פח השמן. אף אליהו מברך את המועד. מה הקדוש ברוך הוא פוקד עקרות? גם הצדיקים פוקדים עקרות. איך מגיעים לדבר הזה הצדיק? איך מגיעים הצדיקים לדבר הרמה הזאת? תגיד לכם, התשובה היא, אין! מה זה אין? אין! הם נהפכו להיות עין. האם אדם עושה את עצמו כעין? כמי שאינו! הוא לא כאילו יפלו! יגיע למעלות גדולות ורמות של ישורות, נעים ומשובחים מעצר, כי כל מה שגורם את החציצה, שאנחנו נהיה כדומתו, כמוהו, כבר שאנחנו תופסים מעצמנו משהו, זה מה בחציצה! השם מלך גם מתלבש, לא בן אדם. האנוכיות היא שגורמת החציצה. לפי זה אנחנו נבין מי הראשון שהגיע למעלה הזאת? אברהם אבינו. אבל מה אנוכי עפר ואפר? תוך כדי דיבור של מי? עם מה? מתי הוא אומר אנוכי עפר ואפר? בזמן שהוא שופט. בזמן שהוא שופט! אפילו לא הדבר לפה, אמר לו אנוכי עבר ואפר, ביטול מוחלט. ככה אמר לו הקדוש ברוך הוא, וירא אליו השם.
איך נעשה את המרכבה לשכינה, ולכן הקדים מסיבת אליו להזכרת השם, ומכאן ועלה אין יותר עיל ביטוי כזה וירא אליו השם, אליו היומר, כי עתרה שוב. כך היו אלישע, כך אליהו הנביא, השונמית שראתה באלישע, שהוא איש קדוש, מנה ידעה? מנה ידעה? מנה ידעה? לא, לא מתמחים. לא, אין תמומים. בגלל זה לא מתת תמומים. אבותיי, איפה לא ראינו שלובים תמומים? ומאוד. מה היה בתוך בית המקדש? מה היה בתוך המקדש? המשכן בפנים, נכון? איי, מה אמרה? עכשיו עוד תראו. איי, אמרה, קראת אותו איש קדוש. מה זה איש קדוש? אמרה לבעלה, בעלי, האיש הזה בית מקדש. ואם הוא בית מקדש, בוא נעשה לו משכן. משכן? מה זה משכן במטריה? מיטה, שולחן, כיסא, נר, מנורה. בפנים! אם הוא מקדש, נעשה לו משכן! וזה מה שעשה לו! נעשה לו עליית קיר קטנה! זה המקדש! איך עושים את הדבר הזה? אין כאלה שורות! זה עין! אז זה כבר לא! איזה מחשבה שלא הולכת!